בהזמנה. כיף לראות פה פרצופים מוכרים, כולל את ההורים שלי שאני מתגעגעת אליהם ונמצאים פה. אז הנושא היום זה בעצם הקשרים שעוד ניתן לפתח. אנחנו בעצם ראינו בשלושה וחצי חודשים, ארבעה חודשים האחרונה, ארבעה, חוגגים ארבעה חודשים, מאז ההודעה על ההסכמים. ראינו כל כך הרבה קשרים חדשים מתפתחים בכל תחום, מדיני וביטחוני וכלכלי ואזרחי. ובעצם איפה אני באה בתוך הדבר הזה לחדש ולהעיר, ומה עוד אפשר להגיד בנושא הזה של הקשרים שלא נאמר כבר? אז שני דברים. אחד, זה אלו קשרים, אולי לא כל כך שמו לב אליהם, ואפשר, וכדאי, וראוי להתייחס אליהם ולנצל את הקשרים הללו, לנצל במובן החיובי. והדבר השני, זה לא פחות חשוב, מה יכול להשתבש? בשביל שלא ניפול לאותם מלכודות של, שיכולות בעצם לטרוף את כל הקלפים, להחזיר אותנו לנקודת האפס, אולי אפילו מקום הרבה יותר גורם, מקום שהתחלנו ממנו, והסיכון הזה קיים, הסיכון הזה קיים. אז בואו נתחיל, אז אני אעשה חלוקה לפי קטגוריות, בואו נתחיל מהמקום המדיני. בשביל זה חשוב להגיד כמה מילים, להבין את הסיפור של איחוד האמירויות ב-15 שנים האחרונות, תקופה שבה היו חילופי הנהגות, אני אומרת הנהגות ברבים, כי אנחנו מדברים על פדרציה, יש פה שבעה ראשים, וארבעה מתוכם בעצם התחלפו בחמש שנים שבין 2005 ל-2010, וזה הביא לגמרי לשינוי מדיניות במדינה, בכלל שינוי אווירה, דור ההנהגה החדש הזה הביא איתו רוח מנהיגות חדשה, אמביציוזית, פרואקטיבית, ממבט פנימה למבט החוצה. זה לא אומר שאין מבט פנימה, אבל המבט פנימה גם כן השתנה. זאת אומרת, מהתקופה של זייד, מייסד המדינה, אפשר בעצם לאפיין אותה בצורה מאוד כמובן פשטנית ומכלילה, כתקופת בניית המדינה. עכשיו אנחנו מדברים על תקופת בניית האומה. בניית הלאום, כלפי פנים, וכלפי חוץ אנחנו מדברים על התקופה שבה איחוד האמירויות לא רק שואפת להעצים את המעמד שלה במרחב, אלא מתנהגת כגדולה יותר ממה שהיא באמת. כחלק מהאסטרטגיה, זאת אומרת, זו האסטרטגיה להראות שהיא גדולה גם כשהיא עדיין לא שם. מה שהופך אותה בהמשך להיות כזאת, כן? הם שמים את הביצה לפני התרנגול וכו'. הגישה הפרואקטיבית הזאת בעצם יוצרת עבורנו, עבור ישראל, סט של אפשרויות, של קשרים, שאפשר באמת להשתמש בהם לטובתנו ולטובת המפרץ, כ-win-win situation. אנחנו מדברים על מדינה מאוד פרואקטיבית, האביב הערבי בעצם הביא להיחלשות של הרבה מדינות שנאלצו להתעסק בענייני הפנים שלהם, בעוד שמדינות המפרץ התחילו לפרוח בעצם על חשבונם. ערב הסעודית זה מקרה נפרד, בשנתיים האחרונות בעצם יש איזושהי חלשות של הממסד, של ההנהגה, של דמות המנהיג, אבל באיחוד האמירויות ובבחרן ובמקומות אחרים בעצם אנחנו מדברים על פריחה, ממש, באזור, זאת אומרת, בעולם הערבי. והפריחה הזאת ניכרת בהרחבת הזרועות של איחוד האמירויות באזור. בין אם זה בהפעלת עוצמה רכה, מה שנקרא, בדיפלומטיה רכה, ובין אם זה בהפעלת עוצמה קשה יותר, שאנחנו נגיע אליה, בחלק הביטחוני. ובעוצמה הרכה בעצם איחוד האמירויות מגיע להרבה מקומות שישראל הייתה רוצה להגיע אליהם. אני אתן לכם דוגמה אחת. איחוד האמירויות הייתה מהמדינות הראשונות שהחזירו, שבעצם חידשו את היחסים שלהם עם סוריה, עם שוך הקרבות. לישראל יש הרבה אינטרסים בסוריה, הרבה דאגות מסוריה. רוב ההתנהלות של ישראל מול סוריה בשנים האחרונות, מאז שנת 2000, אולי 2009, מאז המשא ומתן של אולמרט, הייתה בעיקר אינטראקציה מיליטריסטית. זה משהו שיכול להשתנות. בעקבות הקשר החיובי של איחוד האמירויות בסוריה. זה משהו שחשוב להבין. תראו,
ההתנהלות של איחוד האמירויות במזרח התיכון היום נובעת כתוצאה לא רק מחילופי הנהגה, אלא גם מהטראומה של האביב הערבי. איחוד האמירויות לא נפגע מהאביב הערבי, אבל היא הבינה שבכל מקום שבו נוצר כשל מדינתי, הכוחות והגורמים שנכנסו לחללים הללו, לוואקום הפוליטי הזה, היו כוחות שהיו יותר רדיקליים, נקרא להם ככה. לפי התפיסה של האמירויות, אני חושבת שגם לפי התפיסה שלנו. בסוריה, כוחות ששולטים היום זה טורקיה, איראן, רוסיה, דאש עדיין, וגורמים כאלה. ואיחוד האמירויות הבינה שבכל מקום כזה שיש בו וקום מנהיגותי, אם היא לא תיכנס, מי שישלוט בה מעכשיו ועד לתקופה לא ברורה, יהיו אותם גורמים. אותם גורמים רדיקליים. אנחנו מדברים על הציר המתון מול הציר הרדיקלי, זה כבר לא העולם של הסונים נגד שיעים, זה כבר צירים אחרים לגמרי. ודרך אגב, עכשיו אנחנו מדברים על עוד ציר חדש של המדינות שהן רפורמיסטיות, שהן רוצות להתקדם ולעשות קשרים עם ישראל, והמדינות שהן שמרניות ונשארות מאחור בכל התהליך הזה. זה ציר שהולך ומתפתח, ואני אשים את זה כרגע בצד, זה לא קשור לדיון. אנחנו מבינים את הפוטנציאל של איחוד האמירויות, אז בזה שהיא נכנסת לכל המקומות שיש בהם ואקום מדיני, ושהיא יכולה להיכנס. אם ישראל תדע לנצל מעמד של איחוד האמירויות בסוריה, בלוב, אפילו בתימן, במקומות אחרים שלישראל אין יכולת לפתח זרועות דיפלומטיות שם, זה יהיה לטובתה. זאת תהיה החוכמה של ישראל, בעצם לבוא ולהסתכל על הקשר עם איחוד האמירויות כקשר אזורי רחב, לא רק עם ערב הסעודית, לא רק עם מדינות אחרות במפרץ כמו אומן, אלא עם מדינות אחרות במרחב הזה. וכשאני מדברת על מדינות אחרות, זה לאו דווקא מדינות עוינות. אני מדברת על חימום והחזרת היחסים עם מצרים, עם ירדן. תראו, רק היום קיבלתי הודעה על זה שאופיר וינטר בעצם עדכן, על זה שאיחוד האמירויות, שעכשיו מבאז, אגב, הוא לא נמצא פה, הוא נמצא בקהיר, ויש תמונה שלו עם הסיסי, שהם יושבים שם ומכריזים ש... איחוד האמירויות הצטרפה כמשקיפה, או ביקשה להצטרף כמשקיפה לפורום הגז של מזרח הים. יש פה ברית אסטרטגית בכל המרחב הזה, וכשאנחנו מדברים על קשרים ביטחוניים, אנחנו לא מדברים רק על עסקאות נשק. זה החלק המינורי של ההסכמים הללו, העסקאות נשק. אתם יכולים לדבר על 10 מיליארד. זה לא שיוצר הסכמי שלום. מה שיוצר הסכמי שלום זה בריתות אסטרטגיות, זה חשיבות הרבה יותר רחבה מזה. אז הנושא הזה של האגן המזרחי של הים התיכון, וכל מה שקורה במקומות אחרים, חיזוק הקשר עם מצרים, זה אינטרס ראשון במעלה של ישראל, וזה קשר שאפשר לפתח. אני אפילו לא נכנסת לזירה הפלסטינית. אני מבינה שהיה פה דיון מאוד מתוח, סליחה. סליחה, אני צריכה לקבל אורח, אני אתכם עוד שיר. מתנצלת. ככה זה כשאתה לא בסביבה הביתית שלך. העניין הפלסטיני שיצר מקודם בעצם איזשהו דיון נורא מתוח, חשוב לי להסביר משהו מאוד חשוב לגבי זה. עד היום בעצם הייתה איזושהי תמונה מאוד, מאוד ברורה, הייתה חלוקה לקטגוריות. מצד אחד יש לנו את קטר שמסייעת לחמאס, יש את אבו מאזן עם הבריתות שלו, איחוד האמירויות בעצם לא בקשר עם אף אחד מהמנהיגים, לא פה ולא פה. יש איזשהו נתק ברמת ההנהגה, לא ברמות הנמוכות יותר. אז בעצם יש כאילו את הסדר של ישראל לגבי מי צריכה לדבר בשביל הנהגות הפלסטיני. המצרים כמגשרים, הירדנים כמגשרים במקרים של הר הבית וכו'. זאת אומרת, הייתה לנו תמונה די ברורה לגבי איך להתנהל ברמה הדיפלומטית מול החמאס, מול הרשות הפלסטינית. היום התמונה תהיה הרבה פחות ברורה. ניצול הקשרים בעצם יהפכו את איחוד האמירויות לשחקן מאוד מאוד פעיל באזור הזה, גם בזירה הפלסטינית. זה רק עניין של זמן עד שההנהגה הפלסטינית תתחלף או תחלש בצורה משמעותית, שתאפשר גם שם לאיחוד האמירויות לנצל את הוואקום המנהיגותי או ליצור
קשרים עם המנהיגות האלטרנטיבית החדשה. וזה משהו שלגמרי ישנה את כל ציר הכוחות שנע סביב הצנטרום הזה של הזירה הישראלית-פלסטינית, והמדינות מסביב שמעורבות בתוך הזירה הזאת. אני שמה בצד את העניין המדיני, ועוברת מכאן לעניין הכלכלי. תראו, אנשי עסקים מסתובבים פה בלי סוף. מה שחשוב בצל בקשרים הללו, זה להבין את הצורך האמיתי של איחוד האמירויות, את הרצון של מדינת ישראל איפה לשים את ההשקעה המרכזית. מה הצורך של איחוד האמירויות? איחוד האמירויות מייבט את עצמה לדעת, היא יכולה לייבא כל דבר שהיא רוצה. לא חסרים לה בעצם מוצרים, היא יכולה ליצור עכשיו, היא יצרה את מפעל האנרגיה האזרחי הראשון במזרח התיכון. היום, שנת 2020, בעצם האנרגיה שמוזרמת לבתים פה, היא אנרגיה גרעינית, היא לא אנרגיה פוסילית, היא המדינה שמרוויחה את ההון שלה מייצוא נפט, בעצם משתמשת באנרגיה גרעינית נקייה לבתים פה, ואיך היא עשתה את זה? היא עשתה את זה באמצעות קשר, קשר בעצם של ידע, היא עשתה יבוא ידע מדרום קוריאה, במקרה הזה. ובעצם מה שהיא עושה כרגע, זה שהיא לא רק מייבאת את המוצר המוגמר, היא מייבאת את הידע, זה מה שהיא תרצה לעשות עם ישראל. כל העניין הזה של מופים, של מרכזי מחקר ופיתוח, יהיה הדבר המרכזי שיהיה במרכז האינטרסים של איחוד האמירויות. הרעיון של סטארט-אפ ניישן עומד גם מול עינינו הישראלים, וגם מול עיניהם של האמרתים. זוהי נקודת הממשק המרכזית. הם יכולים בעצם לייבא כל דבר שהם רוצים, אבל הדבר היחיד שהם באמת צריכים כרגע, זה להווה את הידע אליהם וליצור את הידע שיתחיל בעצם לזרום מלמטה, שבהמשך את הפרויקטים העתידיים, הטכנולוגיים והשאפתנים, הם יוכלו לעשות בצורה עצמאית לבד. אבל הם חייבים לבנות את הידע הזה ומהר, בגלל שקצב הפיתוח פה, אני אומרת פה, אני מכוונת לאיחוד האמירויות, הוא קצב נורא נורא מהיר. כמו קצב ההתקדמות של ישראל בשנים הצעירות שלנו. בזירה האזרחית, בעצם אנחנו רואים כרגע קשרים כמעט בכל תחום, you name it, רפואה וטכנולוגיה, כמו שדיברנו, מחקר, תיירות, אנשי תקשורת שמדברים אחד עם השני כל הזמן ומראיינים, NGOs, כמעט בכל תחום, תרבות, פסטיבלים, אומנות, מוזיקה, ספורט, כל העניין הדתי, וזה עוד בתקופת קורונה, כשכמעט אי אפשר לטוס ושעדיין הסיפור של הוויזות לא הוסדר, כל זה כבר קורה. איפה הקשרים החשובים, ופה אני רוצה לקחת את זה למקום אחר, הקשרים הבלתי נראים. הקשרים הבלתי נראים הם הקשרים התפיסתיים. איפה המקום שבו ישראל יכולה להרוויח מהקשר עם, איחוד האמירויות, הרמה העמוקה יותר. והרמה הזאת היא הרמה התפיסתית. תראו, איחוד האמירויות היא מדינה שקיבלה על עצמה את העיקרון של פתיחות. אני אומרת את זה שאני לא שוכחת שזו מדינה שהיא לא דמוקרטית, שיש פה מגבלות מסוימות, ענייני זכויות אדם, מודעת לזה, הכל קיים נכון במידה רבה. אבל היא עשתה מהפכה בעולם הערבי, שהחליטה שהיא בעצם הופכת את עצמה להאב, למרכז, עם מרכז עסקי, עם מרכז דיפלומטי, עם מארחת, תיירות, עם מארחת דיפלומטי מכל העולם, עם מארחת סוכניות אום, היא מארחת משחקי ספורט בינלאומיים, היא תארח את האקספו תכף, היא מארחת כל דבר אפשרי, היא מביאה את העולם אליה, היא לא רק יוצאת אל העולם עם המותג של האמירויות, היא מביאה את העולם אליה, מה שדרך אגב יצר את הקשרים הראשוניים עם ישראל, תחת המסגרות המולטילטרליות, הרב-לאומיות הללו, שישראל פשוט הייתה חלק מהם, כי לאיחוד האמירויות היה נוח להגיד, תראו, אנחנו לא מקיימים פה קשרים בילטרליים, זה שיש לישראל סניף באירנה, שזה סוכנות האום לאנרגיות מתחדשות באבו דאבי, זה לא אומר ששינינו את הסטטוס שלנו ביחס לישראל, זה אומר שאנחנו מערכים את הסוכנות של האום, היא פה, אז גם ישראל יכולה להיות פה, אבל זה לא אומר שאנחנו בקשר ישיר איתה. מה שיצר עוד ועוד פעילויות וקשרים ראשוניים בין ישראל לבין איחוד האמירויות, מבלי להכריז על קשרים רשמיים. וכשהגיע השלב של הקשרים הרשמיים, הקשרים הללו כבר היו שם, והם יצרו את התשתית הראשונה לחימום היחסים, וזה בעצם עזר למנוף ולתנועה הזאת שאנחנו רואים עכשיו. כי הייתה פה תשתית, היה פה משהו קודם, אי אפשר להגיד את זה על טוניסיה,
אני מסכמה שיש פה בעצם פזילה מאוד מאוד משמעותית לכיוון טוניסיה. יש התעניינות הדדית בזירה הזאת, אני לא יודעת מה היא, אני לא מומחית לאזור הזה, לא מתיימרת, אבל עם טוניסיה לא היה את כל הרקע הזה, לא היה את הרקע הקודם, ופה יש. אני חוזרת לנושא של, שממנו פתחתי את העניין הזה, הקשר התפיסתי. אם ישראל תבין את היתרונות של מדינה שפותחת את עצמה לעולם, שמערכת, שמתכתבת עם הקהילה הבינלאומית בצורה כזאת, ותחת המטריה הבינלאומית מערכת מדינות אחרות במזרח התיכון. אם ישראל תארח איזושהי סוכנות אום, או איזושהי תערוכת אקספו או משהו כזה, ופשוט תזמין את טוניסיה, תזמין את אלג'יריה, תזמין מדינות אחרות בעולם הערבי לבוא, הן לא חייבות להגיד כן, אבל עצם ההזמנה יתחיל ליצור איזשהו אפקט של התקרבות. משהו שקרה עם איחוד האמירות, לקח המון שנים עד שזה קרה, וזה קרה בסוף. אבל איזשהו אפקט של התקרבות. שינוי התפיסה הזה בעצם ייצור עולם חדש של קשרים רחבים והאזורים שמהם התחלתי את המקום הזה. ואני אסכם בנושא של מה יכול להשתבש. תראו, יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת זה אירוע שהוא משנה מציאות. אני יכולה לחשוב על המון כאלה. סיפוח, כן? לא עמדנו בהתחייבות. סיפוח. זה קו אדום, מוחלט. זאת אומרת, ברגע שיש סיפוח, כל התהליך הזה, לא רק שהוא עוצר, לא רק שהוא חוזר לנקודת אפס, הוא חוזר לנקודת המינוס. כל ההתחממות שהייתה בחמש, עשר שנים לפני ההסכם הזה, בעצם תחזור לעידן מבחור, אם אתם זוכרים את היחס הקשה שהיה מצד איחוד האמירות כלפי ישראל. מלחמה. או איזושהי אסקלציה מול הפלסטינים, שתהיה קשה מדי עבור דעת הקהל האמירתית. עוד אירוע מפוך, אפרופו, כן? אירוע של חיסול. עכשיו היה את החיסול באיראן, אז איזשהו אירוע שישראל יכולה לעשות במזרח התיכון, ולא נעשה בשיתוף פעולה או בידוע של האמירויות. מבחינת האמירויות, היא חתמה את ההסכם הזה עם ישראל, אמרתי לכם, כחלק מברית אסטרטגית, כחלק מתפיסה הרחבה, שאומרת שיש מחויבות שאם ישראל כרגע לא תעדכן את איחוד האמירויות בפעולות משמעותיות שהיא מתכוונת לעשות במזרח התיכון, יש פה בגידה באמון. לא פחות מזה. ולכן אירוע כזה משמעותי, כמו פתיחה במלחמה, חיסולים, דברים מהסוג הזה, יחסלו לגמרי את ההסכם. האפשרות הפחות חמורה מזה, אבל יותר סבירה, אלה כל מיני גורמי צינון, אני קוראת להם. למשל, אי עמידה בהתחייבויות, אני לא מדברת על סיפוח, אבל תחשבו על התמהמהות, הנה, כל מה שקרה עם הנושא של ויזות, מה לעשות? ישראל היא מדינה הרבה יותר בירוקרטית מאיחוד האמירויות. הרבה יותר בירוקרטית. לוקח לנו הרבה זמן להעביר ענייני ויזה וחידות ממדינות, כי אנחנו צריכים להקים תשתיות מחדש, אנחנו צריכים להבין איך מביאים תיירות מוסלמית לכאן, מבלי לעשות להם בידוק ביטחוני, כמו שהיינו רגילים לעשות עד עכשיו. כל הדברים האלה, זה אומר שצריך לתאם את זה עם מיליון גורמים, ולהעביר את זה במיליון תפסים ובכל מיני מחשבים, ואנחנו לא רגילים להיות מתואמים אחד עם השני. ובייחוד האמירויות, השכבה הזאת של ההנהלה היא הרבה יותר צרה, לטוב ולרע, והרבה יותר מהיר להעביר החלטה מסוג הזה. ההתמהמהות הזאת, שבעצם עולה, המשמעות שלה היא שאמירתים ישראלים ממלאים פה את הרחובות, ואמירתים לא יכולים לבוא לפה, אלא אם כן כרגע באישור מיוחד של ישראל. הם לא יכולים לבוא לישראל. וזה יוצר משקעים דיפלומטיים משמעותיים. עכשיו, מבז, אמרתי לכם, הוא נמצא היום בקהיר, למה הוא לא נמצא בירושלים? זו השאלה המרכזית, אנחנו רואים את זה בניואנסים הללו, כלומר, אנחנו רואים שלום חם, אבל אנחנו נגלה ניואנסים כאלה ואחרים, כל עוד ישראל תמשיך להראות חוסר מחויבות, או להתמהמה במחויבות שלה, או בהסכמים שלה עם האמירויות. יכולות להיות עוד כל מיני סיבות לגורמי צינון, למשל, אכזבה מהתיירות הישראלית, או מאנשי עסקים ישראלים. אנחנו כבר רואים את זה, כן?
אני מבינה שהישראלים מגיעים עם התלהבות מאוד מאוד גדולה לאזור הזה, אני יכולה להבין את ההתלהבות, אני אוהבת להיות פה, אבל יש פה חוסר התאמה תרבותית, יש פה איזה פער תרבותי מאוד מאוד עמוק, אנחנו חושבים שאנחנו מגיעים ללס וגאס, וזה לא ככה באמת, כן? אז הפער הזה עלול ליצור איזשהו מתח ואיזושהי עייפות חומר אצל האמרתים מאוד מהר, אני לא יודעת, אולי זה גם יהיה הפוך, אולי גם לנו יתעייף מהם, תראו, נתעייף מהם, אולי ההתלהבות הישראלית תרד, וגם זה יתפרש בעוד שנה או שנתיים שההתלהבות הישראלית תרד טיפה, זה יתפרש בצד השני, כאיזשהו דר עניין ורצון לקיים איתם שלום, וכל הדברים הללו יביאו אומנם לא לחיסול היחסים, אבל לאותו מעבר, לאותו שיפט משלום חם לשלום קר, כמו שראינו במקרים הקודמים של הסכמי השלום. אז אני חושבת שאני אסכם בזה, ואני אגיד שאיחוד האמירויות, האמרתים שהם הולכים על משהו, כמו שהבנתם את זה, כשהם עושים מגדל, הם עושים את המגדל, כשהם בונים מגדל, זה יהיה הכי גבוה בעולם. כשהם נכנסים לתימן, אז הם נכנסים כשאדם האלה העליונה, הם בוחרים מתי לצאת. כשהם עושים משהו, הם עושים אותו עד הסוף. זה גם עם חשיבה מוקדמת. כשהם בחרו לעשות, ללכת לקראת היחסים עם ישראל, הם הכריזו על שנת 2019 כשנת הסובלנות, והם הכירו בקהילה היהודית, והם הודיעו על הקמת בית כנסת. זאת אומרת, כניסה לזירה הישראלית דרך המקום היהודי, איזשהו מקום עקיף. הם יודעים איך לעבוד, הם הולכים על משהו עד הסוף, אבל אני חושבת שהנושא של הדדיות הוא נושא מאוד חשוב, שכמו שהסברתי עם הוויזות וכמו שהסברתי במקרים אחרים, אחד, חייבת להיות פה התאמה של שני הצדדים, אחד לשני, ואם לא תהיה התאמה, אז אנחנו נראה בעצם את התוצאה בשתי תוצאות, בעצם שתי תוצאות אפשריות, אחת זה צינון היחסים, והשנייה זה חיסול היחסים. אני מאוד מקווה שלא נגיע לשם, אני לא רואה אותנו מגיעים עד למקרה הקיצוני יותר, עד למקרה של ניתוק היחסים, אבל בהחלט, בהחלט, המרחק בין השלום החם שאנחנו מרגישים עכשיו, לבין השלום הקר, הוא מרחק מאוד מאוד קטן. ועם זה אני אסיים. תודה.